מלאכת צמיחה, פודקאסט על צמיחה פוסט-טראומטית אצל ילדים ובני נוער. עם אליאור מור יוסף, מבית All In, הבית של הפודקאסטים. היי, נמצאת איתי באולפן דפנה פייזר, נכון? כן, פייזר. מדריכה ויועצת לחינוך והורות מודעי מגדר, מייסדת ומנהלת את קהילת הפייסבוק הורות במודעות מגדרית, מחברת הספר החיים הם לא ורוד וכחול, המדריך לחינוך והורות במודעות מגדרית, מורה בתיכון, מרצה בבתי ספר במערכת החינוך, נכון? נכון. דפנה, שלום. איזה כיף. אני כל כך שמחה לראות אותך ולפגוש אותך ולשבת לדבר. תודה, אני שמח שבאת. האמת ככה דיברנו קודם, וסיפרתי לך ככה על המטרה של הפודקאסט שלנו, מלאכת צמיחה, שזה בעצם לתת להורים ולצוותי החינוך כלים, שהם יוכלו לייצר בעצם סביבה שמאפשרת לתלמידים, לילדים שחווים קשיים ומשברים לצמוח. והנושא שלנו היום הוא בעצם צמיחה ממשברים בהקשר של מגדר, כל הנושא של המודעות המגדרית. ואני רוצה ככה שתספרי לנו ותציגי מה זה בעצם הורות וחינוך מיודעי מגדר? את מדברת על זה? כן, יש איזה סטיגמה על המושג מגדר. ישר אומרים, עוד פעם אנחנו בלהט"בים, עוד פעם אנחנו בככה דברים מאוד נישתיים, אבל בעצם הטיות מגדריות נוכחות בכל מקום בחיים שלנו, בכל הסביבה שלנו, וכשאנחנו מסתכלות ומסתכלים זום אין על הילדות והילדים מגיל 0 ממש, אנחנו רואים שהאמונות שלנו, שסבתות וסבתא רבא, וככה דורות על דורות של חברה, והצורה שגדלנו בה, גורמים לנו כהורים, כמורות, מורים, כל מי שמטפל, להסליל אותם. שזה מגיע לרמה של, מאמי, לא נורא שלא הצלחת, את תצליחי, עזבי אותך ממתמטיקה, לכי תעשי ספרות, את תהיי טובה בזה, או את לא צריכה להתאמץ בספורט, בואי תעזרי לי במטבח. אמירות מאוד מאוד בנאליות שנראות לנו היום, אולי קצת מוזרות, אבל הן נאמרות כל הזמן בבתים. לעומת מה אתה בוכה, אתה בן, תפסיק כבר להתבכיין, בוא תטפל בראוטר, אני תמיד אומרת מי יטפל בראוטר, או בוא תוציא את הכלב. חלוקת תפקידים מאוד שונה, הסללות שמגיעות מהציפיות שלנו כהורים וכמי שמתעסקים בחינוך, הסללות שנובעות מהבגדים שאנחנו מלבישים אותם, מהצעצועים שאנחנו נותנים להם. ואת בעצם כתבת את הספר שבעצם הוא מדריך, תספרי לי, הוא מדריך להורים, לאנשי חינוך? הספר החיים הם לא ורוד וכחול, מגיע מכמה מקומות. אחד, ההבנה, קודם כל זה הספר הראשון בישראל, שמותאם ונכתב עבור הקהל הישראלי. זאת אומרת, הוא מדבר ממש על החוויות בגן, מהשירים והסיפורים והחגים שאנחנו חוגגים, התרבות המאוד מאוד ישראלית, והוא לוקח את ההטיות המגדריות ומפרק אותם שכבה שכבה, כדי שנלמד לזהות אותן. כי כל העניין במגדר או בהטיות מגדריות שהן שקופות לנו, זה יגידו לי, אומרות לי גננות בהרצאות, מה, אבל זה ככה זה בטבע. או הורים אומרים, מה את רוצה? בנות זה בנות, בנים זה בנים. אבל כשמתחילים לפרק את ההטיות האלה, מתחילים להבין שרוב מה שאנחנו חושבים שבנות זה בנות ובנים זה בנים, קשור לאיך שאנחנו מגדלים אותם. המסרים שאנחנו נותנים ומה אנחנו מלמדים אותם לעשות. את בעצם מדברת על הסללה שמסלילים? הסללה ממש, אבל כאילו הכי הסללה שיש. והספר הזה הוא בעצם מדריך, כאילו, נגיד הורים עכשיו שרוצים, ללמוד איך אפשר לגדל את הילדים בצורה מיודעת מגדר, כמו שאת קוראת לזה, בלי, כי את יודעת, אני חושב שהורים שמקשיבים יאמרו, שאי אפשר להימנע מההסללה הזאת, זה נמצא בכל פינה, בבית הספר ובחיים, ובעצם אולי המדריך הזה, אני שואל כאילו, באמת כדי להבין, המדריך הזה של הורות ומיודעת מגדר, כמו שאת אומרת, הוא בעצם, אני לא יודע אם הוא רלוונטי למציאות שלנו היום, שבעצם בכל פינה המגדר וההסללה הזאת שאנחנו מדברים עליה היא קיימת. אז השאלה היא עד כמה זה רלוונטי, עד כמה באמת הורים לומדים מזה. אז אני אענה. קודם כל, העניין שוב במגדר זה שאנחנו לא יודעים לזהות את זה ולא מבינים מה זה אומר. המון דברים אנחנו יכולים לתקן. למשל, אם אנחנו, תראה, אני אתן לך דוגמה, אוקיי? בישראל, בשנים האחרונות, באמת יש יותר בנות שעושות בגרות במתמטיקה,
אבל בפיזיקה ומדעי המחשב עדיין האחוזים נמוכים. אז אומרים, טוב, בנות לא טובות בזה, זה לא מתאים. אבל אז שהולכים אחורה ומגלים איזה צעצועים ילדות מקבלות במתנה, מה ההורים נותנים להם, איזה עידוד הן מקבלות בבית ספר, מגלים שהם הוסללו. עכשיו, איך אנחנו יודעים שזה הסללה ולא יכולות ביולוגיות? אנחנו הולכים לארצות אחרות, ואז אנחנו מגלים שבסין, באיראן, ברוסיה, יש 50% בנות במדעים מדויקים, והכל בסדר. זאת אומרת, זה לא... באיראן יש 50%? כן, כן. מה זה אומר בעצם? זה אומר שבנות מחונכות ללכת ולהיות איפה שהן טובות, והן יודעות שהמתמטיקה והמדעים יאפשרו להן חופש כלכלי, ולכן הן הולכות לזה. אז מה, במדינות האלו הם יותר מתקדמים מאיתנו בקטע הזה? זה האנומליה, נגיד, של המגדר. ככל שאנחנו יותר ליברליים, אנחנו יותר מסלילים. וואו. ככל שאנחנו פחות, בדברים האלה, אני מדברת על החינוך הזה. למה? כי אנחנו אומרים, מה אנחנו אומרים ההורים הליברליים? שכל אחת ואחד יעשו מה שהם רוצים. ואז אם אני פותחת חוגים בבית ספר של כיתה א' ב', אנחנו לא יודעות שהילדים כבר מוסללים, וכבר בגיל 2 הם יודעים מה נכון לבנות להיות, ומה נכון לבנים להיות, ואז בנות, אם נפתחו רובוטיקה, הם יגידו, לא, זה לא מתאים לי, זה לא בשבילי, למרות שהם לא ניסו את זה אף פעם. כי הם תופסות את המרחב כמרחב של בנות בלבד. ואני רק רוצה להגיד שכל הרעיון של הספר, שאני אומרת, מדריך לחינוך והורות במודעות מגדרית, אני אומרת, כמו בכל דבר, ברגע שאנחנו מודעים לבעיה, זה 50% מהדרך לפתרון. כאילו, את מדברים על זה שזה כאילו, אוקיי, אומרים שיש בעיה, סבבה, יש בעיה, אין שוויון, אין הזדמנויות שוות, אין מספיק מודעות לנושא הזה של מגדר, אוקיי, אז מה בעצם הדברים שצריך לעשות עם זה? כאילו, זה ברמה של להציף את הבעיה למודעות, או שזה גם מדריך שמציע פתרונות, נקרא לזה יישומיים לשטח, שאפשר ליישם אותם בעבודה היומיומית? ברגע שאנחנו מודעים, למשל, אנחנו, אתה יודע, בדיוק ראיתי איזה וידאו, עם המלצה לנשים של דורין אטיאס, שאומרת לנשים, תלכנו בגדים של מחלקות גברים, הם יותר עמידים. כן, שמעתי על זה, כן. אוקיי? אז אני אומרת את זה בגיל 2-3, בוודאי ובוודאי, החלוקה של הבגדים לבנים ובנות, היא פשוט לא רלוונטית. היא רק מסלילה את הבנות, לא להתלכלך, לא להתנסות, לא לטפס, לא להאמין בגוף שלהם. אז זה דוגמה לשכבה של מגדר, שנראית לנו ממש בנאלית. מה זה כבר החולצה? מה זה ישנה? זה מאוד מאוד משנה. וכל המדריך הזה בנוי על השכבה. בואו תשימו לב, למשל, מה קורה בצעצועים. הנה, זה מה שקורה. אם אנחנו נעשה שינוי קטן, לא שינוי גדול, אנחנו כבר נייצר אפשרות, כי הרי כל הרעיון... שמעתי שיש חנות בתל אביב שעושה זה, שמעת על זה? שהיא כותבת כאילו על הבובות, בעצם כל מיני תפקידים שבנות יוכלו לראות ולחלום על זה, נחשפת לזה? שמעת על זה? כן, אבל יש הרבה דוגמאות כאלה שאומרות, אם אנחנו נראה לילדות, ולילדים אגב, נורא חשוב להראות לילדים, אני אדבר על הבנים עוד שנייה, אפשרויות להיות, אנחנו נאפשר להם להאמין שמי שהם זה טוב, אפרופו אתה למשל, והחיים שעברת, שאומרים לנו, לא, אתה כבן צריך להיות ככה וככה, ואם אתה רוצה להיות משהו אחר. אנחנו לא רואים מספיק מודלים כאלה של אפשרות, אנחנו לא מקבלים הזדמנויות לחפש את עצמנו ולגלות מי אנחנו, ואז אנחנו נתקלים בכל מיני משברים שקורים בגיל 16-17, דיכאונות, עזיבה של הבית, פרדות מאוד מאוד קשות. זאת אומרת בעצם משברים שקורים כתוצאה מהסביבה שלא מאפשרת לתלמידים, לילדים, לבנים, בנות, להיות מה שבא להם, נכון, כי אין להם את המודלים נכון. האלה בסביבה. אז כשילדה למשל אומרים לה, את עדינה ומתוקה והכל, והיא בכלל בפנים, כולה בוערת, והייתה במצב אידיאלי, הולכת להיות ספורטאית מצטיינת, אבל אין חוגים ואין נגישות, וההורים עזבי, את לא צריכה את זה וזה. אז היא תהיה כל הזמן בתחושה שהיא לא בדבר הנכון שלה, שהיא לא במקום הנכון, ואותו דבר בוודאי בנים. אז זה כל הרעיון. הרעיון הוא באמת לזהות את ההטיות האלה, ולדעת לתקן. ואת מדברת על ועדות מגדר בבתי הספר, זה בעצם הפעילות שלך, נכון? את מגיעה לבתי ספר, ואת עוזרת לצוותים. אחת הפעילויות. את עוזרת בעצם לצוותים ולהורים ולתלמידים, נכון? כן, אבל אני מפרידה. אני רגע, ברשותך, אני אפריד ואני אסביר. אוקיי. יש את ההדרכות שנשות ואנשי חינוך צריכים לקבל. גננות, מורות, מורים. בעולם אידיאלי, בשלב תעודת ההוראה, עוברים את ההכשרה הזאת. היום זה לא קורה. אז מגיעים לבתי ספר ועושים הרצאות וסדנאות וכדומה. יש את הסדנאות לתלמידים, שוב, זה סיפור אחר. מה שקורה עם ההורים, זה שההורים, ברגע שמתחילים להיות מודעים מהספר, מכתבות, מהקבוצת פייסבוק, מכל מיני דרכים,
הם מתחילים להגיד, רגע, זה לא יכול להיות הדבר הזה. במיוחד מה לא יכול להיות? שככה מסלילים, שלא נותנים לבת שלי אפשרות שווה, שאומרים לבת שלי, עזבי אותך, את לא, אומרים לבנים, אתם לא מתאים לכם ללכת לצייר, תלכו לשחק כדורגל. והורים מתחילים להבין כמה הסללות יש בתוך מערכת החינוך, מהגנים ועד סוף התיכון, ובוודאי מעבר לזה. ואז הם באים ושואלים אותי, התחילו לשאול אותי, רגע, אז מה עושים? אז התחלתי לעשות סדנאות שאומרות, בואו אני אראה לכם. כי אם אתם תיכנסו למערכת החינוך, עם הראש בקיר, מה שנקרא, יזרקו אתכם החוצה. יגידו, עזבו, אנחנו לא צריכים את ההורים המשוגעים האלה, כל אחד בא עם הרעיון שלו. אבל יש דרך עדינה, משתפת, לבוא ולעשות את הדברים, בצורה כזאת שתגרום גם למורות ולמורים לרצות לדעת עוד, לרצות לדעת לתקן. והצורה הזאת, ועדת מגדר, היא פשוט כלי לעשות את זה בשיתוף פעולה עם הצוות החינוכי. שזה ועדה של הצוות ביחד עם ההורים? זה ועדה של הורים. לא, אני קוראת לזה ועדה, אבל זה יכול להיות סתם 2-3 הורים, יש בדרך כלל בכל בית ספר מנהיגות הורים, אז אפשר מתוך מנהיגות ההורים לבוא ולהגיד, כי ברגע שמנהיגות הורים מקימה ועדת מגדר, יש לזה תוקף גם מול ההורים בבית ספר, וגם מול הצוות החינוכי. ואחד השינויים שאת גם עושה, זה גם בעזרת הקבוצה בפייסבוק, הורות, נכון? הורות במודעות מגדרית. הורות במודעות מגדרית, שבעצם הרבה הורים נכנסים לקבוצה ומתייעצים ומעלים כל מיני שאלות, ואני חושב שזו פעילות מאוד מאוד חשובה. אבל בעצם, את אומרת, זה נושא חשוב, אנחנו צריכים לדבר על זה, זה נושא שלא מדובר מספיק, ואני חושב על מערכת החינוך, באמת, אני לא יודע אם יש מספיק, את יודעת, יש כל מיני תוכניות שמשרד החינוך עושה, תוכניות מטעם המשרד, ויש קידום של שוויון, כמו שהם קוראים לזה, בין המינים, אם את מכירה, נכון? אז בעצם, השאלה בעצם, למה זה בעצם חשוב לדבר על זה, עם הורים, עם צוותים, כאשר יש כאלה שיאמרו היום, דפנה, אני אומר לך, אני שומע את זה, שאומרים, זה כבר פסה, הנושא הזה של הבדלים בין המינים, זה כבר משהו שהוא לא קיים היום. זה משהו שאנחנו כבר, זה פעם היה, אבל היום כל ילד וכל ילדה יכולים להיות כל מה שהם רוצים, זה סתם, ילדים, תנו להם להיות ילדים. באמת, זה קולות שאני שומע. מה את חושבת על האמירות האלה? אני חושבת שמספיק להסתכל בטלוויזיה, או בעיתונות, ולראות כמה מעט נשים יש במוקדי קבלת ההחלטות. וואו. ולהבין שאנחנו ממש לא שם. אוקיי? ובוודאי בחומרי הלימוד, בוודאי בתקצוב, אתה מדבר על היחידה לשוויון בין המינים, היא הייתה אמורה להיות עם תקצוב מרכזי שכל בית ספר מקבל הדרכה, אנחנו לא שם. אנחנו בדרך מאוד מאוד ארוכה, גם אם אנחנו מסתכלים על פן אחד של הטיה מגדרית, וזה נגיד הסוגיה של הטרדות מיניות, אז כשאנחנו מדברים עם נערות בגיל 14, 15, 16, אנחנו מגלים אין ירידה בהטרדות המיניות, יש אולי אפילו עלייה, ואין בת שלא נפגעת מזה וסובלת מזה, וגם בנים בדרכים מסוימות, ואנחנו מאוד מאוד, עברנו כברת דרך מהמאה השנים האחרונות, אבל מספיק כוחות פוליטיים או חברתיים כאלה ואחרים בשביל שנחזור אחורה. ומספיק חוסר מודעות. תשמע, שאלת אותי על הליברלים, אני אומרת על המדינות הליברליות, בשכונות ליברליות, שהאימהות עובדות בהייטק והכל, אני רואה את ההסללה נוכחת וקיימת. חייבים להבין איך היא נראית ההסללה הזאת ומה אפשר לעשות, ובלי המודעות הזאת כל הזמן לשים לב, יש לנו באמת את הטיק-טוק והאינסטגרם והתקשורת והמסרים והתרבות והסבתות ואני לא יודעת מה, שכל הזמן מנסים להחזיר אותנו אחורה, להפוך את הבנות שלנו לחפץ, לתת לבנים, לדרוש מהבנים את הגבריות הזאת, האחת והיחידה, הקשוחה, הקרבית, נכון, הבנים בישראל גדלים לגבריות אחת, ואם אתה לא כזה, אז אתה לא בסדר. זה הכל הטיות מגדריות שיוצרות המון תסכול, שיוצרות אלימות, שיוצרות פשוט פגיעה באושר האישי של בנות ובנים. אז אני חושב שבעצם אחד הדברים שאת אומרת זה בעצם חינוך והורות מיודעי מגדר עוזרים לפתח סביבה שמאפשרת לילדים לצמוח, להגשים את עצמם, ואיך אומרים להיות? וגם לילדות. וגם לילדים ולילדות, כמובן, שאת יודעת, השפה העברית כל הזמן לרוב מדברים בזה, וזה כולנו בתוך זה, ואגב, שמעתי שמדברים על זה, מדברות על זה שהאקדמיה ללשון, נכון, אקדמיה ללשון עברית, שבעצם מדברים על זה שרוצים לשנות את השפה, את שמעת על זה? כן, זה לא יקרה. זה לא יקרה, אה? יש עוד הרבה שנים עד שזה יקרה. כי מה? זה לא יקרה.
כי זה לא יקרה, כי יש דברים שהתרבות היא חזקה מדי, השפה שלנו יושבת חלק מהתנ"ך, להתחיל לבוא לשנות את ההיסטוריה, אני לא מאמינה. ובעצם, איך הילדים נפגעים מזה שאין את השוויון, שאין את ההבנה המגדרית, שאין את ההורות, כמו שאת אומרת, המיודעת מגדר? כי אני אומר לך, יש כאלה שיאמרו, ואני שומע את זה, והם יאמרו, למה זה כל כך נורא? בסך הכל ילדה אוהבת מדבקות, ואוהבת דברים ורודים, אני יודע, כל הסטריאוטיפים, ובנים אוהבים כדורגל, והוא בחוג ג'ודו, ובזה, מה הבעיה עם זה? בנות אוהבות ככה, בנים אוהבים ככה, אנחנו לא מתייחסים לילדה שעומדת מולנו, אנחנו מדברים על איזה שהם סטריאוטיפים מכלילים מאוד. ואם הילדה אוהבת מדבקות ורודות, אבל גם אוהבת לשחק כדורגל, מי ייתן לה את ההזדמנות הזאת ללמוד ולהתפתח? היא לא קיימת, ההזדמנות הזאת. מתחיל עכשיו קצת בקטנה, אבל בתקציבים לא. אם המדריך בחוג רובוטיקה, שיושבת לו בת אחת בקבוצה, הוא לא מבין שאם הוא לא ייתן איזושהי התייחסות מיוחדת לחזק אותה, כי קשה מאוד להיות בת אחת בקבוצה, היא תפרוש. לא בגלל שהיא לא רצתה להיות שם, אלא בגלל שקשה מאוד לשרוד. זה כמו שאומרים לי, בת אחת, יש בתי ספר שהם שמים בהפסקה, הם אומרים, אתם חייבים לשתף גם את הבנות בכדורגל, כי תמיד הרי הבנים במגרש. אז סבבה, אז הבנים אומרים, בסדר, שתבוא לשחק, אבל מה קורה בפועל? לא מוסרים לה את הכדור. אז צריך זה לא אמיתי, זה כאילו משהו כזה. זה צריך להיות מאוד מאוד מודע ומאוד מאוד מנוהל, כדי שהאמונות של הילדים והילדות שלנו יהיו באמת אמונות שאומרות, לכולם מגיע הכל אותו דבר. ולא תשמע כמורה. זה נשמע לי נורא בסיסי, זה נשמע לי נורא מובן מאליו, הגיוני. אבל אם אנחנו לא מבינים שהמוח שלנו מתפתח, אם אני אקח רק את הנושא של המוח, המוח שלנו מתפתח כל הזמן, וחלק משמעותי מההתפתחות שלו זה מה נשים בפנים, נכון? אנחנו כהורים יודעים, קונים בייבי מוצרט, וצעצועים כאלה, וצעצועים כאלה, ומקריאים ספרים וכדומה. מה נקריא, מה ניתן לשחק, ישפיע על איך המוח מתפתח. ואם ניתן לילדות רק סיפורים על נסיכות שמחכות שיצילו אותם, ואם ניתן לילדות רק בובות ורודות ומדבקות, ויוניקורנים, וניתן לבנים, ניתן לך דוגמה, כן, ילד בגיל 4 יודע את כל סוגי הדינוזאורים, מה כל אחד טרף את מה, זה ידע מטורף. מכיר את הנבחרות של הכדורגל ואת הסמלים שלהם, זה היכרות של העולם שהיא מדהימה. נכון. בנות לא נמצאות במרחב הזה. זה פיתוח של המוח. ילד שהולך לחוג כדורגל, לומד להעיז, לנצח, להתאמץ, ליפול ולקום, לעבוד בצוות, להיות פעם שוער, פעם חלוץ. זה יכולות שלוקחים אותם אחר כך לחדרי הישיבות בצוותי הפיתוח. בנות לא חוות את הדברים האלה, מודרות הצידה מהדברים האלה, ומוסללות למקום אחר. את אומרת ברוב המקרים, זאת אומרת, יש בתי ספר בסביבה, זה לא רק בתי ספר, בכלל, בחוגים, במשפחות, והתפקיד שלנו כהורים מודעים, זה לוודא שההזדמנויות הן שוות. שילד, אתה יודע, אומרת לי, מישהי שיש לה חוג תיאטרון, היא אומרת, תקשיבי, תיאטרון, קולנוע, משחק, זה היום, עזוב את הוליווד, נגיד, והחלומות של לקבל איזה אוסקר. היום לדעת לעמוד מול קהל, ולדבר ולעשות מניפולציות, זה הכי בסיס, נכון? ברור. של להצטלם הכל. חוג תיאטרון היה צריך להיות מלא. הוא מלא רק בבנות. על כל 10 בנות יש בן אחד. למה? כי הורים חושבים שיותר חשוב הרובוטיקה והאלקטרוניקה והכדורגל. זו הסללה שאת מדברת עליה, ואת יודעת, אני פוגש, והצוותים שלנו בבתי הספר פוגשים תלמידים שחוו משברים, באמת, זה יכול להיות דברים קטנים, דברים קצת יותר רציניים, משמעותיים, טראומות, קשיים, ויש איזושהי תפיסה שאומרת שיש לבנות יותר לגיטימציה, או שיותר נכון נותנים, אנחנו כמבוגרים אחראים נקרא לזה, נותנים יותר לגיטימציה לבנות, לתלמידות, לדבר על הרגשות ועל הקשיים, ודווקא הבנים, שגם הם חווים את הקשיים, מן הסתם, התלמידים, יש פחות, שוב, אני אומר כאילו, זו תפיסה כזאת, אני לא יודע אם זה נכון, אבל פחות לדבר על רגשות. כאילו, אתה בן, אז אתה לא יכול עכשיו לפקוד ולהגיד שקשה לך. את מכירה את זה? אתה יודע, אני תמיד נותן את הדוגמה שילד חוזר מבית ספר, אז אני אשאל אותו, איך היה בבית ספר היום? בסדר. עם מי שיחקת? שיחקתי. מה אתה רוצה לספר? תעזבי אותי, את חופרת והולך לחדר. ילדה חוזרת מבית ספר, מתיישבת לאכול, נגיד אם יושבת עם האמא או עם האבא, איך היה? אוי, תשמעי, מאיה לא שיחקה איתי, אז הלכתי לשחק עם זאתי, ואז רבנו. מתחילה עם הסיפורים. והסיפורים. אוקיי, המחקרים מראים שאימהות מדברות עם תינוקות בני חודש, חודשיים, פי 2 עם בנות מאשר עם בנים על הרגשות שלהם. מה מילך את מרגישה? מה זה? מה את רוצה? ולעומת עם בנים משהו אחר.
הנכונות של הורים לשמוע את הבכי של בן לעומת בכי של בת. בן בוכה, זה תוך שניות, טוב, מה אתה בוכה עכשיו? תפסיק. היום מדברים בוכה, על תיקוף של רגשות, נכון. שבעצם לתת לזה אישור, לתת לזה תוקף, להגיד שזה בסדר, נכון. ולעבוד איזשהו מודלים. וללמד אותם לדבר את הרגשות שלהם. ללמד אותם לבוא ולהגיד, אני פוחד, כואב לי, אני מודאג, אני לא יודע אם אני אצליח או לא. ללמד אותם להגיד את זה. אנחנו לא מלמדים אותם, כי אין לגיטימציה לבנים לדבר את זה. ואחר כך אנחנו מתפלאים שכל פעם שיש איזה משבר, אז האלימות פורצת החוצה, או הדיכאון פורץ החוצה, כי הם לא יודעים לדבר את הרגשות שלהם, לא יודעים להגיד שמשהו לא בסדר. אני חושב כי הסביבה בעצם לא מאפשרת להם את ההתפתחות הזאת, לא מאפשרת להם להיות מי שהם, לא מאפשרת להם... שוב, אני אולי קצת, את יודעת, שם פה איזושהי אצבע מאשימה רק על הסביבה, אבל אין ספק שסביבה שהיא מאפשרת, שהיא מייצרת שייכות, שהיא נותנת איזושהי חוסר שיפוטיות, אני חושב שדווקא שם, כשקורה משבר, וקוראים, ילדים חווים את זה, כשקורה איזשהו כאב, זה יכול להיות ביום יום של הילדים, אז בעצם הילד יודע, התלמיד או התלמידה יודעים שיש להם כתובת לפנות אליה, והם יודעים שזה בסדר, שמותר, וגם זה, אפשר לראות ילדה שנופלת מקבלת מכה לעומת ילד, אז תמיד אומרים לילדה, בואי חמודה, איך את עדינה, תנוחי, תשבי, ולבן אומרים, יכולים להגיד, אתה גיבור, אתה חזק, זה שטויות, לא קרה כלום, ושם ההסללה בעצם נמצאת. הבן, אולי אין לו תיקוף לרגשות, אבל הוא לומד ליפול ולקום, שזה החיים עצמם. ברור. והבת לומדת שהיא לא יכולה. כמו שאומרת לי תלמידה, אני מאוד לא טובה בזה, ואני שואלת אותה, במה בדיוק את לא טובה? אני מבקש ממך 3,000 דברים שונים. במה בדיוק את לא טובה? תקחי פרוסה, שבי ותלמדי, ואת תראי שאת יודעת. אבל היא כל החיים שמעה, לא נורא, מסכנה, לא נורא, אל תתאמצי. יש ויתור מאוד מאוד גדול, ומורות בטוחות שהן עושות טוב לתלמידות שלהן, בזה שהן מחבקות אותן ומוותרות להן, ולבנים הן אומרות, סליחה, מה? תקח את עצמך ותלך להתאמן. אז מה, היחס של המורות ושל צוותי החינוך שונה, את אומרת, ההטיות המגדריות האלה, הם כאילו... הציפיות שונות, והיחס שונה. היחס לבנות הוא יותר מגונן במובן פוגעני. מה זאת אומרת? שלמשל, אתה יודע, אפשר לפרש את זה בכל מיני דרכים. אני אומרת שאם הבת שלי, למשל, סיפור אמיתי, נכשלה במבחן במתמטיקה, אז צריך להגיד לה, גברת, תלכי כולה לוח הכפל, לכי לתרגל בבקשה, כן? ולא להגיד לה, לא נורא, תהי טובה בספרות. עוד וזה סיפורים אמיתיים, אני מספרת לך. ומה שאומרים לילד, שאפילו לא נכשל, אלא קיבל 75 במתמטיקה, אז המורה תתקשר לאמא ותגיד, תקשיבי, הוא חייב ללכת למורה פרטית, כי חבל. אוקיי? אז דורשים ממנו ללכת, כי המורות והמורים יש להם אמונה שבנים הם טובים במתמטיקה באופן מולד, ובנות כדי להיות טובות במתמטיקה הם צריכות להתאמץ, ואז לא נורא, אם הם לא יתאמצו, הם יעשו משהו אחר. זה אמונה שבסופו של דבר... שזה הכי הכללה וסטריאוטיפ, זה לא אמיתי, וזה לא... פוגעני בסוף, ברור. זה פוגעני, כי אחר כך אנחנו נראה אותן לא ניגשות למקצועות המדעיים, וזה ישפיע אחר כך על ההסתכרות שלהם בעתיד, ועל הבחירה שלהם, והאמונה שלהם, מה נכון לי ובמה אני יכולה להצליח. זה פשוט, העטיפה הזאת היא אולי לכאורה מתקפת את הרגשות שלהן, אבל בעצם היא מחלישה אותה. אז בעצם נגיד, עכשיו יש תלמידה שחובה משבר, אז הרבה פעמים יכול להיות שאת אומרת, יעטפו אותה ויתנו לה איזשהו מעטפת נורא חזקה, שאגב, אני בעד, כמובן שילדים חווים קשיים שהסביבה תתמוך, אבל את אומרת בצורה שונה מאיך שמתייחסים לתלמיד שחווה את המשבר, ובעצם מה שאנחנו מדברים במלאכת צמיחה, זה על היכולת להתארגן מחדש אחרי משברים. לקום, איך אומרים, לאסוף את השברים ולהמשיך קדימה. נכשל במבחן, אוקיי, הכל בסדר, תתרגלי עוד. אתה יודע, יש את פרופסור קארול דווייק בארצות הברית, שהיא פיתחה את המושג הזה שנקרא מיינדסט, נכון? האמונה של מה אני, כן? אז אצל בנים, האמונה היא שאם נכשלתי במבחן, זה בגלל שהמורה שונאת אותי, ואם הצלחתי במבחן זה כי אני תותח. אצל בנות, אם נכשלתי במבחן זה כי אני איומה ונוראית ולא הצלחתי, ואם הצלחתי במבחן זה כי טוב, היה מבחן נורא קל. זאת אומרת, הן מייחסות גורם חיצוני להצלחה שלהן, הן לא מאמינות בעצמן. שזה בעצם הנזק שההסללה המגדרית עושה. נכון, אנחנו חייבים ללמד גם את הבנות וגם את הבנים להאמין בעצמם, רק שאיכשהו אצל הבנים, בגלל
המשחקים שהם משחקים, בגלל הסיפורים שהם שומעים, בגלל הספורט. אולי סביבה גם שמאפשרת להם כן, גם. כן, נפלת, תיפול, מה קרה? יאללה, לא קלעת גול בפעם הראשונה, אתה תתקע בפעם השנייה. אז את אומרת בעצם, היכולת להתארגן מחדש אחרי משברים, יכול להיות שאצל בנות, בגלל שיש כלפיהן, שוב, אנחנו מדברים בהכללה, אבל בגלל שיש כלפיהן איזושהי ציפייה, שאולי הן לא מספיק חזקות להתארגן מחדש, שאולי הם יישברו עוד פעם, ולא נורא רוצים לגונן עליהם, כמו שאמרת שיש גישה יותר מגוננת, אז בעצם ייתקעו איתם, נקרא לזה, בשפה הכי פשוטה שיש, בעצם יישארו איתם בכאב הזה, שאנחנו יודעים שהצמיחה היא לא מבטלת את הכאב, הכאב נכון, תמיד יהיה שם, נכון, והוא שלהם, נכון. והוא תמיד, וזה בסדר, אבל בעצם ההתבוססות הזאת, ההישארות הזאת בבעייתיות, בקושי, בחלקים הלא מתפקדים, כן. בגלל שכאילו את בת ואת חלשה, וצריך להגן עלייך, ואולי את לא תצליחי, אנחנו רוצים לשמור עלייך, שלא תשברי שוב, ואני חושב שזה בעצם מה שיכול לגרום עוד יותר לנזק, כי מה שחשוב גם, זה להתארגן מחדש. כי יש גם את האמונה, אתה יודע, שאנחנו מסתכלים על, נגיד, בגרות בפיזיקה, מדעי המחשב, נכון? שאנחנו אומרים שאם את תלמדי מדעי המחשב, אז אולי תקבלי בצבא ליחידה טכנולוגית, ואז המשכורת שלך בעתיד תוכלי להגיע למשכורת שהיא יותר מאשר של מורה, למשל, כן? אז כדאי לך, כאילו, אם את רוצה איזושהי עצמאות כלכלית וכדומה. אבל אם אנחנו מבטרים להם, אז זה כאילו אנחנו מאמינים ואומרים, לא נורא, עדיף שיהיה לך מקצוע נוח, שתוכלי להיות בבית עם הילדים, כי במילא כאישה, את לא חייבת לעשות את כל ההייטק שמייטק הזה, עדיף לך משהו נעים ונוח. שתוכלי לטפל בילדים, וואו, זה נורא. כאימא, אני אומרת, העצות סבתא האלה, יש בהם משהו. קשה מאוד כאימא לג'נגל, גם את הקריירה, גם זה. עם האבות המעורבים, שיסלחו לי האבות המעורבים, המחקרים מראים שהם מעורבים בדברים מאוד מסוימים. מה זה אבא מעורב? אני לא מבין את ההגדרה הזאת, אומרים אבא מעורב. תראה, אבא שלי... כמו שנגיד אימא מעורבת. אבא שלי לא גידל אותנו. הוא היה 100% בקריירה, אמא שלי טיפלה בהכל, אוקיי? כל הממשק עם בית ספר, חולצה לבנה, טנא, עוגה ליום הולד, כל הדברים האלה, אמא שלי עשתה הכל. גם חשבה על זה וגם עשתה את זה. היום אבות הרבה יותר הם חלק מהסיפור. הם בקבוצות הוואטסאפ של הגן, הם מגיעים, הם משתתפים, באים להקריא סיפור וכדומה. עדיין המחקרים מראים שהם עושים דברים מאוד מסוימים, ומה שאנחנו קוראים המנטל לוד, או כל ההתעסקות של הבית, נשארת אצל אנשים. אני חוזרת לזה שאני אומרת, קשה מאוד לג'נגל. אז אנחנו רוצות, אז אם אנחנו ניקח את מה שהסבתות אומרות, אנחנו נוותר על המשכורת, או על הקריירה, או על המסלול הקשה יותר, בשביל איזו עבודה מאוד נוחה, עם שעות כאלה שאני בבית, כשהילדים מגיעים מהבית. אבל אם אנחנו נסתכל על הסביבה המאפשרת, אנחנו יכולים להגיד, רגע, האבא, גם פה, או הבן זוג או הבת זוג, גם פה, נחלק את הנטל בצורה יותר שוויונית. מקום העבודה יקבל את זה שהורים, גם אבות, גם אמהות, לא צריכים להתחיל ישיבה ב7 בלילה. פעם קראו לזה משרת אם, נכון. אני לא יודע אם עד היום קוראים לזה ככה, אבל בוא, אנחנו מכירים מספיק גברים שיוצאים מהעבודה בזמן, והולכים להוציא את הילדים ולהסיע אותם וכדומה. אנחנו צריכים לשאוף שהחברה תאפשר את זה גם לגברים וגם לנשים. ברור, ברור. את יודעת, ראיתי אצלך בקבוצה שאת מנהלת הורות במודעות מגדרית, שאחד ההורים פרסם שם, לדעתי אחת האימהות, שהגננת פונה בגן תמיד, לאימהות. כן. כאילו, אימהות יקרות, אני צריכה עוגה, אני צריכה סלט, שזה הכי... התלונה ומקריאה את הספר, אבא עושה בושות, על בעצם אבא שעושה מכין את העוגה לגן. כי האבא לא יכול להכין עוגה. אגב, יש אבות שזה כמובן קשקוש, יש אבות כמובן שעושים עוגות נהדרות. זה לא קשור, זה קשור באמת לאיזשהו הרגל ונוחות. אני אומרת תמיד לגננות, בתחילת השנה תכניסו את כל האבות פנימה, והם כבר יצאו לבד, לצערי. מי שירצה יצא, וואו, אז גם את מסכימה עם זה? את חושבת שבאמת אני לא, אני אומרת שבסופו של דבר אני מצטערת, שבהרבה מאוד מקרים האבות יוצאים מהקבוצה. אני מקווה שלא יצאו. אני אומרת לגננות, אתם תכניסו גם את האבות פנימה. מתוך הבנה שאם הילד חולה, אז לא תמיד מתקשרים לאמא, אתם כזוג תגידו לי למי להתקשר, כי אני לא יודעת מה כל אחד העיסוק שלו, ומי נגיש יותר עם הילד חולה למשל. או אם אני צריכה עוגה, אני אגיד, אני אכתוב בקבוצה, אני מבקשת עוגה ביום שישי, מי מביאים. בלי להתייחס אם זה אבא או אמא, ויכינו מי שיכין.
מעולה, מעולה. את יודעת, דווקא אנחנו ככה מתקדמים, ואני, בסוף המטרה היא לקדם איזושהי סביבה לתלמידים שיוכלו להצליח, דיברנו על זה. אז עכשיו, מה בעצם צריך לעשות? עכשיו יש לי ילדה, יש לי ילד, ואני רוצה שהם יגדלו בכיתה, שבה אין בנים, שלא רק הבנים בלגו והבנות בזה, בריקוד, בתיאטרון, כמו שאמרת, אבל בעצם, מה ההורים יכולים לעשות? אז את אמרת, יש את הוועדת מגדר שהם יכולים לשתף פעולה, להיות במודעות. את אומרת, זה לא תמיד חייב להיות איזושהי ועדה, זה יכול להיות גם מודעות של ההורים לנושאים האלה, לזהות את זה, לראות את זה, נכון? אני חושבת שקודם כל באמת צריך להבין מה זה. מה זה הסללה? כי הרי אנחנו לא, אני לפחות, לא מדברת על זה שבנים ובנות הם אותו דבר. ממש לא. ברור. בנים ובנות הם לא אותו דבר. הפסיכולוגיה היא שונה, ההתנהגות שונה. אני חושב שכולנו כבני אדם, אנחנו לא אותו דבר. נכון, אנשים אבל שונים, כקבוצה, יש מגוון מגדרים גם היום. אם אני שואלת נערות בכיתה ט', בדיוק עשיתי איזו הרצאה לכיתה ט', ושאלתי אותם אם הייתם במגדר ההפוך. אם הייתם פתאום יום אחד נולדים במגדר הפוך, מה הייתם הכי שמחים לעשות? אז הבנים אמרו שהם מאוד ישמחו לנסות לקים ואיפורים וכאלה, והבנות אמרו, אנחנו מאוד נשמח ללכת ברחוב בלי לפחד. אוקיי? זה מה שקורה לנערות ונערים בגיל 15. וזאת ההסללה, ולכן בנים ובנות הם לעד חווים את המרחב בצורה מאוד מאוד שונה. אבל, א', אנחנו צריכים לתת להם את האפשרות להתנסות בהכל, אותו דבר, בנים עם הבובות, בנות עם הלגו, אותו דבר, ואחר כך לשים לב באמת לתופעות שקשורות במגדר. זאת אומרת שאם בכיתה בנות לא מדברות, אז המורה צריכה להיות מודעת לזה, ולא לבוא ולהגיד, אתם לא מדברות אף פעם, ולהוריד ציון בהשתתפות, אלא להגיד, אוקיי, מי רוצה להגיד לי? קצת לשלב פנייה בנקבה, מי רוצה לספר לי? אני הייתי רוצה לשמוע את הבנות, מי מוכנה לעודד לבנות, לתת להם סימן שרוצים לשמוע אותם. כשאת אומרת את זה למורות, הן מקבלות את זה? הן אומרות, כן, וואלה, אני פתאום שמה לב, שאני לא רואה את הבנות שלא שואלות בכיתה. חד משמעית. תמיד, כשיוצא לי להגיע להדרכות של מורות ומורים, ותמיד העניין הוא, אבל אנחנו נותנים לכולם את אותה הזדמנות, ואז המשפט שבדרך כלל אני אוהבת להגיד, הבנות לא מדברות בכיתה, והן אומרות, נכון, אוקיי, הבנו, יש פה איזה בעיה, אז עכשיו בוא נראה למה, ובוא נראה מה אפשר לעשות ביישום. וגם אנחנו כהורים, אם אנחנו נבין יותר מה הם המופעים של מגדר שמשפיעים על הילדים והילדות שלנו, בסופו של דבר, כשאנחנו גדלים, הבית יותר חזק מבית ספר. נכון? יש לנו איזה קול אולי של מורה שאמרה לנו פעם, את מטומטמת, או את לא תהיי צמח. נכון. אבל הבית יותר חזק. זאת אומרת, בסוף, כשאנחנו גדלים, אנחנו שומעים את ההורים שלנו בתוכנו, ולא את המורים. אלא אם כן, כמובן, אין הורים או משהו כזה. או יש איזה באמת מורה שהשפיעה בצורה דרמטית באופן חיובי. ואת יודעת, אני שומע ממנהלות של בתי ספר שאומרות, מנהלים, שאומרות, אנחנו לא צריכים את זה. כן. אצלנו הכל מושלם, הכל בסדר. לעומת כאלה שאומרות, וואלה, אני רוצה ללמוד, נכון. אני רוצה להביא את זה לצוות, זה חשוב. מאוד. אני שמה את זה על השולחן, כי לכולנו יש מה ללמוד. נכון. איזו עמדה קצת, נראה לי קצת יותר צנועה כזאת, קצת יותר מחוברת לשטח. תשמע. למרות שאני יכול להבין גם את המנהלות שאומרות, אצלנו הכל טוב, אנחנו לא צריכים את זה. הבעיה הגדולה שבאמת מנהלי בתי ספר מאוד מאוד עמוסים. הציפיות ממשרד החינוך הן אינסופיות. ברור. יש סייבר, ויש קורונה, ויש נבחרת כזאת, ותקלות כאלה, ואלימות, והמון המון דברים שצריך לטפל בהם. ומגדר בדרך כלל יורד לתחתית סדר העדיפויות, או שאומרים, עשינו כבר סדנת מגדר, זה מספיק, בלי להבין שההשפעה נוכחת כשנכנסנו לשיעור ספורט, ונכנסנו לשיעור מתמטיקה, ונכנסנו לשיעור היסטוריה, כל הזמן יש. ולכן אני אומרת, המצב האידיאלי הוא שבתהליך תעודת ההוראה, בתהליך ההכשרה, מורות ומורים, גננות, גננים, וזה לא קורה היום, אין את זה? זה לא קורס חובה, זה קורס בחירה. מי שזה מדבר אליה. לא בכל המקומות, במכללות היותר מודעות זה נמצא, במכללות הפחות זה לא נמצא. זה צריך להיות קורס חובה. האמת שאני למדתי בעבודה סוציאלית, גם בתואר ראשון ובשני, והיו המון היבטים של מגדר וטיפול במגדר וכל הנושא הזה. מאוד חשוב. אבל שוב, אני מסכים שזה ממש ממש חשוב. ואני חושב גם שאם אנחנו ככה, לא יודע, אם אני חושב על איזשהו איחול למערכת החינוך, לעתיד, בסוף התלמידים, הילדים,
והילדים והילדות, הם העתיד שלנו, הם הולכים להיות פה אחרינו בעצם, כשאנחנו כבר נתקדם, ואיזה עולם אנחנו משאירים ומשאירות להם. אני רוצה להגיד שבהקשר למה שאתה אומר על צמיחה והתפתחות, אחת הדרכים הכי פשוטות לדעת אם הגענו כבר, זה פשוט לספור. ואם אנחנו, לצורך העניין, כמה יש? 3-4 שרות בממשלה על 30, אז אנחנו לא הגענו. ואם בישיבה של הייטק, או בכנס של עבודה סוציאלית, כנס של חינוך, היה עכשיו איזשהו כנס של חינוך, יש 2 נשים על הבמה, והן אפילו לא נשות חינוך, אלא הן משהו אחר, אז לא הגענו. אז יש מסלולים שמדירים ומסלילים החוצה. וזה הדרך הכי קלה לדעת. ולכן, אם מורה מנהלת אומרת לי, למשל, באמת, בתיכון, אז מודדים כמה בנות יש בפיזיקה, אוקיי? אבל זה צריך להתחיל בגן, לא להתחיל בכיתה י"א, זה כבר מאוחר מדי. אבל אם מורה באמת אומרת לי, אני אומרת למורות, בוא נספור את הדקות שבנות מדברות ובנים מדברים, ואנחנו רואים את הפער, אז אנחנו מבינים שלא הגענו. אם אנחנו רואים מי, למשל, מתנדבת לקשט את הכיתה, זה תמיד מנדבים את הבנות, או ככה, הסללה היא נוכחת, ולכן אני אומרת, אתם לא בטוחים? תמדדו, תמצאו את המדד, ואתם מהר מאוד תגלו את ההטיה המגדרית נמצאת שם. זאת אומרת, לא צריך להתאמץ כדי לראות את זה, זה פשוט צריך להיות מודעים לזה. פותחים חוברת לבגרות של ספרות, ובודקים כמה דמויות נשיות יש בסיפורים, מה התפקידים שלהם, כמה ספרים וסיפורים נכתבו על ידי נשים. ואם זה לא חצי-חצי, אז יש הסללה. אין שאלה בכלל. וואו. ואז אפשר להתחיל לתקן ולהגיד, רגע, אז אולי נביא טקסט כזה, ואולי נביא טקסט כזה, ונשנה את זה קצת. וואו, דפנה, האמת שאני ככה חושב, אני לא יודע, יש בזה משהו מצד אחד קצת מדכא, אבל אני רוצה ככה לחשוב גם על החלקים האופטימיים, כאילו, מה כאילו, אני חושב על נשים כמוך, שמשנות מציאות במערכת החינוך, ובחברה בכלל, בפעילות שלך, ומה האיחול שלך? מה את מקווה שיקרה כאן יום אחד בחברה הישראלית? שכולם יקראו את הספר. וואו. אבל לא חייבים ואז יהיו מודעים למגדר. לא חייבים לקרוא את הספר, חייבים להתחיל לשים לב להגיד, יש פה משהו, כמו שאתה אמרת, יש פה משהו שווה שאני אלמד רגע, ואני אבין, ומתחילים מדברים מאוד מאוד קטנים. לא צריך ללכת לעשות תואר שני במגדר כמו שאני עשיתי, אפשר לראות הרצאה אחת בזום, אפשר לקרוא מאמר אחד, אפשר לקרוא פוסט בפייסבוק, שידליק את האור ויגיד, וואלה, באמת, איזה קטע, לא שמתי לב שתמיד במודעות של יום האישה, אז בואי ליום איפור וכאלה במקום. וואו, סבונים וכל השטויות. לא שמתי לב שמצפים, שתמיד בפרסומות כלי בית, אנחנו רואים אישה עם איזה סמלת ערב או משהו כזה, לא שמתי לב לדברים האלה. עכשיו אני אתחיל לשים לב, ואז אני אראה לאן זה עוד מגיע. וככל שאנחנו נבין לאן זה עוד מגיע, נרצה לדעת יותר, ונוכל לתקן, ונוכל להשפיע על הבנים והבנות שלנו, כי בסוף אנחנו מדברים על המסרים שאנחנו נותנים להם, ואיך המסרים האלה יאפשרו להם להגיד, אני רוצה לשחק עכשיו בבובות, ואם אתם תגידו לי שהבובות זה רק לבנים, אני אשאל אתכם מי החליט. אני החלטתי אחרת. באמת יש חשיבה ביקורתית, להטיל ספק. להתאים, ללמד את הילדות והילדים, להגיד, מי קבע? זה מה שאני רוצה. למה אתה אומר לי שאני לא יכול? את אופטימית, דפנה? את חושבת ש... כן, כן, כי אנחנו כל הזמן בתהליך של... קודם כל אין ברירה. ושנית, אני כן רואה את... תראה, כשאני התחלתי, לא דיברו על הורות מודעת מגדר. זה היה הכשרות לגננות, למורות, בסדר, אבל אף אחד לא בא ואמר, רגע, זה בעצם מתחיל מהבית. בואו נדבר על הבית. ואז אני התחלתי, ועכשיו המון עושים את זה, המון מדברים על זה, המון... יש הרצאות, יש המון נשים, גברים שמדברים על הנושא הזה. אז זה אומר שזה מתפתח. זה חשוב כל כך, את יודעת, אני הייתי ילד, שיחקתי בבובות, ושיחקתי בזה, והסלילו אותי באמת, אמרו לי, בוא תשחק בטרקטורים, בזה. אז חבל שכשאני הייתי ילד לא היה, אולי אני אביא להורים שלי שיקראו את הספר, ואז זה ככה, זה, אבל אני אוהב אותה מאוד. תדע לך שבקהילה החרדית, אני לא יודעת, בזרמים, אבל גם דתית, הספר התקבל בצורה מאוד יפה, פשוט אני לא כתבתי בסד עליו, אז לא מוכרים אותו ככה כמשהו, אבל אני דיברתי עם אמהות, אומרת לי אמא חרדית, היא אומרת לי, מה זה השטויות האלה שאין עגלות בגן של הבן שלי? הגנים מופרדים, מגדרית, נכון? בטח. מה זה השטויות האלה? יש לו אחים קטנים, הבית מלא עגלות, כל הזמן יש תינוקות. ילד צריך לדעת לשחק בעגלה, לשחק בבובה, הוא חייב לדעת את זה. אז המון דברים שקרא את הספר, מישהי שיועצת הורות במגזר החרדי, והיא אמרה לי, תקשיבי,
הדברים שאת אומרת הם כל כך בסיסיים, הרי אצלנו הבנות יוצאות לעבוד, הן עובדות בטכנולוגיה, הן עובדות בהנדסה, ברור שהן חייבות לקבל את הדברים האלה. אז אני פה לא באה להחליט, אתה יודע, חלוקת תפקידים בבית, זה דברים שהם באמת אישיים, אבל כן, לדעת לחנך את הבנים והבנות, להתפתח לאפשרות שלהם, ליכולות הפוטנציאל שלהם. דיברת על החברה החרדית, וזה ככה מהדהד לי ומזכיר לי, גם בתקופה האחרונה שאנחנו נמצאות בה ונמצאים בה, איזה דרך ארוכה עוד יש לנו לעבור כחברה, עד ככה שיהיה עולם שבו בנות ובנים יוכלו פשוט להיות מי שהם, בלי כל הסללות האלה. נכון. דפנה פייזר, נכון? אמרתי טוב? אמרת מצוין. פייזר, אני רוצה להגיד לך ממש תודה. הייתה שיחה, תודה, הייתה שיחה מרתקת. אני רוצה להגיד לך שהפעילות שלך מדהימה ומרגשת, והלוואי שזה יגיע לכל בית ספר בישראל, ולכל הורים, וכל ילד וילדה, אני בטוח שהם יוכלו להתרם מזה מאוד. אני הבאתי את הספר ככה, אני אשמח שתחתמי לי, אז אחר כך, אחרי ההקלטה. אז בעצם אפשר למצוא את הפעילות בהורות במודעות מגדרית בפייסבוק, ספר החיים. יש אתר אינטרנט, שאפשר גם משם לקנות את הספר, והספר גם בחנויות הספרים, סטמצקי, צומת, וכל החנויות הפרטיות. מדהים, מדהים. אז דפנה היה ממש מעניין. גם לי. תודה רבה שהזמנת אותי. ותודה רבה לך. תודה, תודה. ובהצלחה עם כל מה שאת עושה. את מתקנת עולם, וזה חשוב. תודה רבה. תודה.